יש מחלוקת ראשונים האם ספר תורה נפסלה, נפסל אם אפילו עוד אחת חסרה או לא. זה ודאי נוהגים פוסקים שזה באמת נפסל אפילו אם חסר קוצו של יוד. זה נאמר בכתיבת תפילין, אבל הרבה ראשונים אומרים שזה אותו הלכה בספר תורה, ואפילו אלו שחולקים לא מסכימים שספר תורה חסר זה לא ספר תורה. וידוע מה שאומרים שישראל, השם בני ישראל, זה ראשי תיבות יש 60 ריבו אותיות לתורה, ומסבירים שכמו בדיוק ספר תורה שחסר חסר בכל הקדושה של ספר תורה, כמו כן כלל ישראל, כל הנשמות של כלל ישראל, כולם ביחד, במידה שחסרה, אז חסר בכל עם ישראל. והמסר הוא פשוט וברור, שמוכרחים לדעת, להיות כלל ישראל זה להיות חלק של כלל ישראל, וכל פרט ופרט וכל יחיד ויחיד, הוא נעשה כחלק אחד של ספר תורה כולה. הרמב"ן אומר, שספר שמות קוראים לספר שמות ספר גאולה, והרי חלק חשוב של הספר, מתכוון להתחלה של הספר, מדבר על גלות ולא גאולה, על גלות ולא גאולה. אבל שוב פעם זה פשוט מאוד. כל עניין של גאולה זה רק אחרי הגלות. השפת אמת אומר שגלות זה המילים, אותו אותיות של לגלות. ומה שטמון בהגלות וכל הצרות כולה, בסוף נתגלה בסוף שזה באמת הגאולה בעצמה. ככל שאנחנו מבינים מה זה גלות, מה זה צרות, מה זה ייסורים וניסיונות, ככל שאנחנו יכולים להצטרף ולהבין את העומק של קודש ברוך הוא וכל ישראל ותור אחד הוא, בכל הניסיונות זה פשוט אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נשאר בו תחילה. זה בעצמו מביא את הגאולה. אני באמת רק מדבר עבור בשם הקהל המנדבים, אני מבקש סליחה, אבל אני חושב ש המושג, העניין של לכתוב ספר תורה לעילוי נשמות הקדושים שבא מהרב שלמה זקן ושאר
החבורה שאני לא מכיר את כל השמות, שיסלחו לי, זה פשוט מראה את ההרגשה של יש 60 ריבו אותיות לתורה, שכולם באמת, כלל ישראל זה אחד, כל הפרטים ופרטי פרטים של כלל ישראל זה אחד, האם הם נמצאים כאן למעשה או רק בנשמותיהם, הם עדיין קיימים, והגלות והצרות שאנחנו סובלים עד היום הזה, שבמהרה ייפסק, אנחנו מאוד מקווים שזה יביא להגאולה השלמה, שהגלות, מה שמתרחש כאן במקום הזה, מה שמתרחש בכל הארץ בכלל, בכל כלל ישראל, בכל העולם כולו, שבאמת במהרה הספר תורה באמת יסיים, כל האותיות יהיו במלואותם, הספר תורה תהיה במלואו, שהגילוי שכל הסבל יבוא במהרה, ובזכות תלמוד התורה של כלל ישראל, קיום המצוות של כלל ישראל, בזכות ההרגשה של אחריות בין אדם לחברו, של כל כלל ישראל, של הקבוצה, עם כולנו, באמת יבוא לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן.